יומר דפנון שורה 11 מלמעלה ותיפוקלי. הגמרא כאן מתייחסת לקושייה שהקשנו בעמוד הקודם, מה קורה אם הכהן גדול שחט את הפר שלו ביום הכיפורים ולפני שהוא הספיק לעזות את הדם הוא מת? האם כהן גדול אחר יחליף אותו ויקח את אותו הדם של הפר הראשון ויכנס איתו ויזה, או שהוא צריך פר חדש? אז עכשיו הגמרא שואלת, ותיפוק לי דחטאת שמתו בעליה היא, הרי הפר זה חטוס, זה פר חטוס, הוא מחפר על החטא, על החטאים של הכהן גדול ושל כל הכהנים. וחטוס שמתו בעליה למיטה אזלה, אין לה תקנה. אמר לו רבין ברבה דלרובה, אמרי תלמידיך, אמר רב אמרו, התלמידים שלך עונים תשובה בשם רב אמרו, שחטא ציבורי, הפר של יום כיפור של כהן גדול, זה חטא ציבור, ולא למיטה אזלה. יש לנו כלל, חטא של ציבור, שמתו בעליה, אף על פי שביוחיד הולכת למיטה, וציבור לא. למה רש"י בהמשך מביא את המקור? כי יש הלוך הלומי שמסין על חמש חטאות מתות, ואחת מהם זה תמורס חטוס. אז כמו שתמורס חטוס שמתה לא יכולה להיות בציבור, כך כל החטאות המתות בציבור לא ימותו. טוב, מה המקור להגיד שהפר של הכהן גדול זה פר ציבור? לכאורה זה פר פרטי, זה של הכהן גדול. דתנן, יש משנה באויריאס, סליחה, המשנה בתמורו, המשנה שם באה ואומרת הבדלים בין קורבנות יחיד לקורבנות ציבור, והיא אומרת שקורבנות ציבור דוחים שבת ודוחים טומאה, וקורבן יחיד לא. אמר לו רב מאיר לתנא קמא שמה, למה אתה אומר כזה כלל? והלא פר יום הכיפורים שהוא קורבן יחיד, וחביתי כהן גדול שכל בוקר מקריבים את המנחת חביתין של הכהן גדול, גם בבוקר גם בערב, וקורבן פסח, ששלושת הדברים האלה זה קורבן יחיד הוא, ובכל אופן דוחה את השבת ואת הטומאה. ככה רב מאיר טוען לתנא קמא. אם רב מאיר הוא זה שסובר ככה, אז מדייק את הגמרא עליו מכלל שהתנא קמא דאיקי למאן דאמר, שהוא סבר שהפר של יום הכיפורים דה ציבור. אז אם כן, חטא ציבור לא מתה. טוב, כל זה, את התירוץ הזה אמרו התלמידים של רובה בשם רב אמרו, ורבין ברדה מספר את זה לרובה. אז רובה לא הסכים, לא הסכים עם ההוכחה שפר של יום הכיפורים נקרא קורבן ציבור, והוא שואל, ולתעמיך דקטני. עכשיו ציטטנו משנה בתמורו, אבל הברייתא מוסיפה עוד תנא שהתווכח עם תנא קמא. רב מאיר טען מדוגמאות של קורבן יחיד שדוחים שבת, הוא הולך להביא דוגמאות של קורבן ציבור שלא דוחים שבת. אמר לו רבי יעקב, והלא פער אלם דובו של ציבור וסעירי עבודת כוכבים. פער אלם דובו זה פער שכשאת נעלם דבר מעיני העדה זה קורבן ציבורי, וסעירי עבוד הסקריחובים של הציבור, וחגיגה שזה גם נחשב קורבן ציבור, והגמרא להלן תבהר למה זה קורבן ציבור, ואין דוחין לא את השבת ולא את הטומאה, כי אפשר להמתין לעשות אותם ביום חול. אז מה, מתוך דברי רב יעקב תלמד לדייק שתנא קמא מכלל דאי כלמאן דאמר דיחיד, שפער אליהם דבר שציבור זה קורבן יחיד? ודאי שלא יכול להיות. אלא שניהם דיברו עם התנא קמא, ותנא קמא קומה אדר לי, ושם הם שמעו שתנא קמא אמר קורבן ציבור דוחה את השבת ואת הטומאה, קורבן יחיד אינו דוחה לא את השבת ולא את הטומאה. באופן הזה הוא העמיד את הכלל. אז אמר לו רב מאיר, קורבן יחיד כלל הוא שתמיד לא דוחה, ועל אופר יום הכיפורים
וחביתי כהן גדול ופסח וקורבן יחידו ודוחין את השבת ואת הטומאה. וגם רבי יעקב אמר לו, ואמר לו רבי יעקב, קורבן ציבור כלל הוא שדוחה שבת וטומאה. והלא פער אליהם דבר של ציבור וסעירי עבודת כוכבים וחגיגה בקורבן ציבור, ואין דוחים לא את השבת ולא את הטומאה, אלא הם חולקים ואומרים כלל חדש, אלא נקות תאי כללה בידך. כל שזמנו קבוע, יש לו זמן מוגדר, אז הוא דוחה את השבת וגם דוחה את הטומאה, כי אם נמתין עד שכולם יתארו, לא יהיה קורבן אפילו ביחיד. וכל שאין זמנו קבוע, אינו דוחה לא את השבת ולא את הטומאה, ואפילו בציבור. נמצא בעצם שרוב לא הסכים להגדיר את הפער של יום הכיפורים כפער ציבור. הוא לא הסכים שיש כזאת שיטה, שיש טענה כזה. איס ואביי, אביי מביא לו ברייתא, פער וסעיר של יום הכיפורים שעבדו והפריש אחרים תחתיהם, כולן ימותו, כמו חטוס שעובדו והפריש אחרת תחתיה ונמצאה, תמות. וכן סעירי עבודת כוכבים שעבדו והפריש אחרים תחתיהם, כולם ימותו, דברי רב יהודו. רבי אלוזו ורב שמעון אומרים, לא, לא ימותו, יראו עד שיסתעבו, עד שיפול בהמו, וימחרו, ויפלו דמיהם לנדבה. נדבה, הכוונה לקנות עולות לקיץ המזבח. למה? למה לא ימות? כי אין שאין חטאת ציבור מתה. אז כתוב כאן מפורש, פער וסעיר של יום הכיפורים, רב לוזו ורב שמעון קוראים לזה חטאת ציבור. וגם רב יהודה שחולק, לא כתוב שהוא לא מסכים שזה ציבור. הוא לא מסכים שלא ימותו. הוא חושב שכן ימותו. אבל בכל אופן, כתוב מפורש שפער של יום הכיפורים נקרא ציבור. אמר לי, אתה יודע מה היא פער? פער העלם דבר של ציבור. שאת הגמרא הבא של יום הכיפורים קטני, כי קטני עד הסעיר. כאילו מסביר פשט בברייתא ככה, פער, איזה פער? אלם דבר של ציבור, וסעיר של יום הכיפורים שעבדו זה ציבור. אז הוא שואל מברייתא אחרת, והתניא, פער של יום הכיפורים וסעיר של יום הכיפורים שעבדו והפריש אחרים תחתיהם, כולם ימותו, דברי רב יהודה. רב לזה ורב שמעון אומרים, יראו עד שיסתעבו וימחרו ויפלו דמיהם לנדבה, שאין חטאת ציבור מתה. אז פה כבר הברייתא מפורש אומרת, פער של יום כיפור וסעיר של יום כיפור. דוחה רובה ואומר, נכון, אני מסכים איתך שהיא לא מתה, אבל לא בגלל שזה ציבור. לא תימא שאין חטאת ציבור מתה, אלא אימא איך תגרוס שאין חטאת השותפין מתה. פער של יום הכיפורים זה ששותפים, כמה שמי מתכפר בו, לא רק הכהן גדול, כל אחד הכהנים, לכן זה לא מת. אבל להגדיר שזה פער של ציבור, זה לא. רגע, שואת הגמרא, רגע, למה תירצנו שזה פער של ציבור? כי שאלנו, למה לא נפשוט שאם הכהן גדול מת אחרי שהוא שחט את הפער, השני לא יכול להשתמש עם אדם שלו, כי זה חטוס מייסו. אז מה תירצנו? שאין חטאת ציבור מתה. ורובן לא הסכים עם התירוץ, הוא אמר זה לא חטאת ציבור. אז מה רואים שהוא כן סובר שזה חטאת השותפים? אוקיי, אבל הוא גם מסכים שהיא לא מתה, כי חטאת השותפים גם לא מתה. אז מה ההבדל בין איך שאמרו התלמידים של רובה לבין איך שרובה מגדיר? ומה היא נפקי מינה? עונה הגמרא, דלא מייתו כהנים פר בהוראה. רובה רצה להדגיש שהפר הזה שהוא שייך לכהנים, הוא נקרא שותפים, הוא לא נקרא ציבור. מה זה משנה? כי יש לנו הלכה שאם יהיה איזשהו שבט שכל השבט יעבור על איסור, הבית דין של אותו שבט יורו לו, של אותו שבט או הבית דין הגדול, יורו לו בטעות איזה איסור, אז כל השבט נחשב קהל ויביאו פער אל עמדובו של ציבור. אבל שבט הכהנים לא נחשב שבט. אומר רש"י, למה? אלא אותן שנטלו נחלה. כיוון שהכהנים לא קיבלו נחלה בארץ, הם לא נקראים שבט בפני עצמו, הם לא נקראים ציבור,
הם נקראים שותפים. טוב, תושמע, בוא נביא ראיה אחרת. דבוי רבי על אוזו, אבל אוזו הסתפק. לדברי האומר פר יום הכיפור עם קורבן יוחית. רב מאיר, שציטטנו אותו מקודם, מהמשנה בתמורו, שפר יום כיפור נחשב קורבן יחיד. עושה תמורה או לא עושה תמורה? מזה שרב לוזור הסתפק רק לרב מאיר, תדייק, שהוא הבין, לאו מכלל דאיקה למאן דאמר דציבור, שהוא סובר שזה פר ציבורי, ופר ציבור ודאי לא עושה תמורו. לא, לא, אל תדייק ככה, אלא איך תדייק? מכלל דאיקה למאן דאמר דשותפין. טוב, בזה סיימנו את הנושא שלנו, שרובע אומר ודאי פר של יום הכיפורים לא נחשב פר ציבור ואין כזה טעם. גופה, נתייחס עכשיו לספק שעכשיו ראינו. בואי רבי אלעזר, לדברי האומר פר יום הכיפורים קורבן יחיד, לפי רב מאיר הזה, עושה תמורו או אינו עושה תמורו? מה הספק? מה יקום מבוי אלי? הרי מי מקדיש את הפר? הכהן גדול הוא אדם פרטי. מי מתכפר בקה בפר? כל השותפים. אז האם הוא הסתפק, איבטה מקדיש הזלינן, איבטה מתכפר הזלינן? מה הספק? הרי פשיטה לבטה מתכפר הזלינן, ואם המתכפרים הם רבים, זה נחשב פער של שותפים? דאמר רב אבו, אמר רבי יוחנן. המקדיש, אם הוא בא לבדות, מוסיף חומש. כשהוא הקדיש בהמה וקיבלה מום, אם הוא פודה, הוא מוסיף חומש. והמתכפר הוא הבעלים של הקורבן ביחס לזה שהוא עושה בתמורה. רק הבעל הבית עושה תמורו. מי הבעל הבית? המתכפר. עוד הלכה, והתורם משלו על של חברו, טובת הנאה שלו. אם יש לחבר שלי קרי עם פירות של תבן, ואני הבאתי פירות שלי ותרמתי אותם בשבילו, אז התרומה נחשבת שלי. מה אני אעשה איתה? אני לא כהן. כן, אבל אני יכול לקבל על זה טובת הנאה. למשל, אם יבוא איזה ישראל אחד שהבת שלו התחתה עם כהן ויתן לי כסף, יגיד לי, קח את הכסף ותן את התרומה על הנכד שלי שהוא כהן, זה בסדר, מותר. בכל אופן, לענייננו, מה כתוב כאן? שהמתכפר עושה תמורו. הלכות תמורה זה רק ביחס למתכפר. אז מה הסתפק רב לוזו? הרי המתכפרים בפר זה כל הכהנים, אז זה שותפים. מסבירה הגמרא, לעולם פשיטו לידי בתא מתכפר הזלינה. אז מה הוא הסתפק? ואחי קמי באלה, אחיו הכהנים בקביעות המתכפר, זה כאילו פר שמכפר באמת על כולם בצורה קבועה, זאת אומרת זה פר שמכפר על שותפים, או בקופי המתכפר, כאילו הכפרה שלהם כאילו בא פה דרך אגב, היא צפה. עיקר הכפרה זה על הכהן גדול, והם מתכפרים באגב. אז זה לא פער שמתכפרים בו שותפים. תושמע, חומר בזרח מבתמורו. יש חומרה בזרח מקורי מאשר בהמה שהיא קדושה על ידי שהיא נעשתה תמורה. וחומר בתמורו מבזרח. חומר בזרח, שהזרח נוהג ביחיד כבציבור. זרח הוא דבר שגם אדם פרטי מביא זבח וגם ציבור, ודוחה את השבת, זבח לפעמים, ודוחה את התומה, ועושה תמורה. אפשר לעשות מזבח תמורה. מה שאין כמתמורה, תמורה לא יכולה לעשות עוד תמורה. תמורה לא דוחה תומה, תומה, תרומה, אותם. תמורה לא דוחה, לא תומה ולא שבת. וקורבן ציבור לא יכול לעשות תמורה. חומר בתמורה מבזבח, שהתמורה חלה על מאמון קבוע. כתוב מפרש הפסוק, לא ימיר טוב ברע או רע בטוב, אם אמר ימיר בהמה בבהמה, ויהו תמורתו יהיה קודש, אפילו אם הוא רע, אפילו מבעל מום. ואינה יוצאה לחולין לגזז ולייבד. תמורו הקדושה בה חזקה כל כך, שאף פעם זה לא יכול לצאת לרמת חולין כזאת, שמותר לגזוז ממנה את הצמר ולעבוד עבודה בבהמה. השאין כמזבח. זבח שקיבל מום, יוצא לחולין לגמרי. אי, זבח, אי חדמי, על איזה זבח אתה מדבר פה?
אילה מדי יחיד, מדחי שבת ותומה, אלא זה ציבור. אוקיי. אם מדובר בקורבן ציבור, מי עושה תמורה? קורבן שציבור לא יכול לעשות תמורה. אז על איזה זבח מדברים כאן? אלא עליו, על הפר הזה של יום כיפור, שהוא קורבן יחיד, ולכן הוא עושה תמורה, ודוחה את השבת ואת התומה, בגלל דקבי עלי זמן. ולמה הוא עושה תמורה? דקורבן יחיד הוא. הנה, נפשוט מפה את הספק שרב לוזור, שפר עושה תמורה. והכהנים מתכפרים בדרך אגב, בקופיה. אמר רב ששת, לא, אפשר להעמיד את זה שמדובר באילו של אהרון. אהרון מביא בפר במכה לחטאת, אי לא עולה. זה נשאר פרטי שלו, וזה קבוע לו זמן, ואין לך והכהנים מתכפרים בזה. אז זה ודאי עושה תמורה. אוכנה במסתברה, דייסה כדעתך, שמדובר דפרו. אז יהיה קושייה. למה? תמורה דפר, אמרנו על זה בברייתא, שבת ותומה הודו לא דחיה. אבא חול מקריב? מקריב קריבה? רק בשבת לא יקריבו אותה? רק בתומה לא? אבל ככה יקריבו אותה? מה פתאום? או תמורת חטוסי. הפר הוא חטוס. בתמורת חטוס למיטה אז לה. אז מוכרח שמדברים על העיל שהוא עולה, תמורת העיל הולכת לעולה, תמורת עולה הולכת לעולה. אני אומר, לא. לעולם פרו. ונוכיח מכאן שהפר עושה תמורה. ומהי תמורה? שם תמורה. המעלות שאמרנו בתמורה, ש... כאילו החסרונות, שהם לא דוחים שבת ותומה, זה לא דווקא בתמורה הספציפית הזאת של חצוז, שהיא בין כך לא קרבה, אלא שם תמורה באלמה. יחי, אם אתה כבר אומר שתמורה זה לא הספציפית של הפר, אז זבח נאמה, תגיד שם זבח. למה אתה צריך להגיד שמדובר כאן בפר ולהוכיח שהפר עושה תמורה? מה פתאום? תגיד שם זבח. יש זבח שהוא דוחה שבת ותומה, זה זבח של ציבור, ויש זבח שעושה תמורה, זה זבח של יוחיד. מי אמר שמדברים על אותו הזבח? אמרת מה, לא יכול להיות, לא. שם זבח לא קטני. מה הראיה? ממאי? מדקטני חומר בתמורה, שהתמורה חלה על באלמום קבוע, ואינה יוצא לחולי לגזז ולייבד. ואיסר כדעתך מהי זבח? שם זבח, לא מדברים כאן על זבח ספציפי, אלא בכלל, והוא כבחור ומעשר. יש זבחים, למשל בחור ומעשר, דחלין על באלמום קבוע, ואין יוצאים לחולי לגזז ולייבד. בחור שנולד באלמום, הוא בחור? מעשר, אם העשירי הוא באלמום, חל עליו קדושת מעשר. וגם שניהם כשהם מקבלים מום והם יוצאים לחולין, הם לא יוצאים עד רמה כזאת שמותר לגזוז להם את הצמר ולעבוד בהם עבודה. אז למה אתה אומר שזה חומרה של תמורו מזבח? אלא אתה חייב לומר, אלא שם זבח לא קטני, אז חייבים לומר שמדברים כאן או על פר או עליי. ומה ישנו תמורה? עוד פעם, אלא שם זבח לא קטני. אז למה דווקא על תמורה התנא דיבר בשם תמורה? כי באמת שם תמורה אכלתי, אבל זבח? אי אפשר יהיה למנות את המעלות כאן אם אנחנו נדבר על שם זבח, כי היא כבכור והיא כמעשר. טוב, בפועל דחינו הרי את הראיה, כי רב ששת העמיד את זה בעיל של הארון. למה הוא דבחר את הדוגמה הזאת? ולרב ששת, עד דמוקים לה באילו של אהרון, לוקמה בפסח, קורבן פסח הרגיל, הוא קורבן של יחיד, דדוחה את השבת ואת התומה, כיוון שזמנו קבוע, ועושה תמורה, דקורבן יחידו. לא, רב ששת לא יכול לסבור ככה, כי הוא סובר, כסבר, אין שוחטין את הפסח על היחיד. אדם יחיד לא יכול להביא פסח לבד, לכן הוא חייב שותפים, אז לכן זה לא עושה תמורה. ונוקמה בפסח שני, שזה אפשר להביא אדם יחיד, הוא סובר מדח איתומה. אף ששס שובר שפסח שני לא בא בתומה.
אמנם להלן כן נראה שיש מן דמר שאומר שכן בא בתומה, אבל רב ששת סבר או סתם המשנה משמע שלא דוחה תומה. עד כאן דפנו.